אנחנו מסתכלים בפרק ז', משנה א'. המשנה שלנו עוסקת בשאלה של מת מצווה. מטמאים למת מצווה. ולמדנו במשנה הקודמת, למדנו בפרק ו' משנה ה', למדנו, בואו נסתכל בפרק ו' משנה ה'. כן, שם דיברנו על המינים ולמדנו שטומאה הותרה מכללן במת מצווה. למה מת מצווה? כתוב לגבי נזיר לאביו ולאמו לא יטמא, אז חז"ל למדו לאביו דאהו דאינו מטמא, אבל מטמא הוא למת מצווה. וגם כן אותו דין לגבי כהן, שגם נזיר וגם כהן אסור להם להיטמא לקרובים, אבל כן מטמאים למת מצווה. בואו נחזור למשנה שלנו, פרק ז' משנה א'. אוקיי, עכשיו אומרת המשנה, המשנה שלנו דנה בשאלה, רגע, מה אם יש שני אנשים, כהן גדול או אפילו כהן אדיוט ונזיר, והם הולכים ביחד, שלשניהם אסורים להיטמא לקרובים. אבל מה אם שניהם נפגשים במת מצווה, מוצאים איזושהי גופה וצריכים לקבור אותם, שניהם לא צריכים להיטמא, אז מי נטמא? הכהן גדול או הנזיר? זה הנושא של המשנה שלנו. אומרת המשנה, כהן גדול ונזיר אינם מטמאים לקרובותיהם כמו שלמדנו, אבל מטמאים למת מצווה. כמו שלמדנו, אינם מטמאים לקרובותם, כדכתיב פרשת אמר או פרשת נשוא, לאביו לא יטמא, לאביו ולאמו, גם כהן וגם נזיר, אבל מטמאים למת מצווה, כמו שלמדנו. היו מהלכים בדרך ומצאו מת מצווה, ועכשיו אנחנו צריכים לדעת מי קודם או מי חייב לחלל את טהרתו, מי בעצם קובר את המת. רבי אליעזר אומר, יטמא כהן גדול ויטמא נזיר, וחכמים אומרים, יטמא נזיר ויטמא כהן גדול. מה ההיגיון? אמר להם רבי אליעזר, למה יטמא כהן? יטמא כהן או כהן גדול, והתנור מציין שלא משנה אם זה כהן גדול או כהן, אותו דבר, אותו סיבה. יטמא כהן שאינו מביא קורבן או טומאתו, ויטמא נזיר שהוא מביא קורבן או טומאתו. זאת אומרת, טומאת הנזיר חמור, למה? אם הוא מטמא, הוא חייב לעשות את תגלחת הטומאה ולהקריב קורבן על טומאתו. וכהן לא כן, כהן אסור לו להיטמא, אבל אם הוא נטמא, הוא לא מביא קורבן. אמרו לו, לא. יטמא נזיר שאין קדושתו קדושת עולם, ויטמא כהן שקדושתו קדושת עולם. זאת אומרת, אומרים החכמים להפך, נכון שנזיר מביא קורבן, אבל הטהרה שלו לא טהרה עולמית, הוא מוגבל בזמן, מוגבל, לא יודע, 30 יום, שנה, תלוי בתקופה, באורך של הנזירות שלו, אבל מתישהו זה מסתיים. לעומת זאת הכהן, קדושת הכהן לא מסתיים, ולכן זה מה שנקרא קדושת עולם, ולכן עדיף שהנזיר יטמא ולא הכהן. זה מחלוקת בין רבי אליעזר וחכמים, לא יודע, הלכה, אומר הרמב"ם, הלכה כחכמים. נעצור כאן, שלנו נשמת אבי, הרב שמחה בן יצחק קלמן. שיהיה לכם יום מקסים.